אני הולכת לגור בבית קטן, אבל אני צריכה שהוא ייתן לי מענה מאוד מאוד מדויק, כי זה בית מארח, למרות הגודל שלו, זה בית שיהיו פה בארוחות ימי שישי, לא מעט אנשים. התחלתי לחפש, נכנסתי לגוגל וראיתי כל מיני מעצבים, אז נתקלתי בדף של רותי, שבו היא מספרת על עצמה, שהיא מספרת על ההתמחות שלה, שזו התמחות בחללים קטנים. ואמרתי לעצמי, זה בדיוק מה שאני רוצה. פגשתי אדריכלית מאוד חרוצה, אי אפשר לעצור אותה. אנחנו נבדוק את האפשרות הזו ואת האפשרות האי, ורק כשאנחנו נהיה בטוחות שזה מה שנכון, עם זה אנחנו נצא לדרך. וכך היה. הדירה הייתה מאוד חשוכה, ומאחר ובאתי מהכפר, וידעתי כמה חשוב זה להכניס את הבחוץ פנימה, אז זה משהו שאני ורותי דיברנו עליו, ובאמת אחד מהדברים בוויז'ן, בחזון של רותי, היה באמת חלונות גדולים, בית מואר. אחד מהדברים שפחדתי, שהמטבח לא יהיה לי מספיק גדול, ושלא יהיה לי אחסון מספיק, כי עברתי מבית גדול, אני עוברת לדירת 40 מטר. בעצם היא ידעה לתת מענה בצורה מקצועית בלתי רגילה לכל דבר, גם דברים שלא חשבתי עליהם. ולכן הבית באמת מאפשר לי שהוא יראה כל הזמן מסודר. יש לי משטחי עבודה שמספיקים לי. אני לא מרגישה שעברתי ממטבח גדול למטבח קטן. אני אפילו לא אגזים ואני אומר שיותר נוח לי כאן. ובימי שישי יושבים כאן בין 8 ל-10 אנשים בנחת. לא צפוף לנו, אנחנו לא מרגישים שאחד עולה על השני. בדיוק אמרתי לבני המשפחה שאני כל בוקר מתעוררת ואני אומרת, אלוהים, תודה רבה שלקחתי את רותי. כי הכל נוח לי, הכל נגיש. אני לכל דבר, אני פשוט מושיטה את היד ולוקחת אותו. יש מספר דברים שאפשר להגיד. קודם כל, היא יצירתית, היא מקצועית, היא מאוד קשובה ללקוח. לא הרגשתי אף פעם לבד. לסנכן את הדברים הנכונים בין מה שהיא חושבת לבין מה שאני חשבתי ולבין מה שהשטח דרש. אין מי שלא נכנס הביתה ולא תופס את הראש ואומר לא להאמין מה היה ומה נהיה.